מים. אבל מה יש בהם בעצם? המים שלנו עשויים להיות פחות איכותיים ממה שאתם חושבים. למה זה קורה? המים בישראל טובים לשתייה ונמצאים בפיקוח הרשויות. אבל מהרגע שהם מגיעים לבניין שלנו, האחריות היא שלנו, הדיירים, לוודא שהם גם יהיו איכותיים. בבניינים עם צנרת ישנה, המים עשויים לספוח עליהם חומרים שונים שלא כדאי שנשתה. חיידקים, מתכות כבדות, חלודה, עופרת, חול. אז מה עושים? אפשר לשתות מים איכותיים יותר. בדיוק בשביל זה תמי 4 פיתחו את תמי 4 מייז, לתאר המים המתקדם בעולם, שמטפל במזהמים, משפר את טעם המים, וגם שומר על המינרלים הטובים במים. אז לחיים!